היו לי סחרחורות שהתחילו ככה בפתאומיות בזמן טיול בחוץ לארץ. כשחזרתי לארץ אף אחד לא ידע מה זה ומאיפה זה בא, עשו לי כל מיני בדיקות, מה כבר לא בדקו, בדקו נראה לי את הכל ולא מצאו כלום. פיזיולוגית אני הייתי בריא לגמרי והיו לי סחרחורות איומות, עד כדי כך שכאילו שהאדמה הייתה פשוט בורחת לי מתחת לרגליים, ואורן הציל אותי. אחרי כמה מפגשים איתו, שלושה, זה נגמר ואני מרגיש מצוין. מה אתה עושה בחיים? אני מסיים דוקטורט. במה? בננוטכנולוגיה. מדהים. שיהיה לך בהצלחה, סיפור מדהים, ואני מבקש גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שאני אצטרך. כמובן. קיבלת. תודה רבה.